היי חברים, קוראים לי אורן מערוץ רילס מודי, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון קצת שונה, אבל לפני שאני מתחילה בסרטון שלי, רציתי לדבר על התאורה. היום אני מצלמת בלילה בעצם, הבנתם? זו פעם ראשונה שאני מצלמת עם התאורה שקניתי, אז אני אשמח אם תגידו לי איך התאורה הזאת, אם לצלם איתה עוד פעם, או שלעבור לדבר הבא בעצם. הסיבה שנכנסתם לסרטון, בגלל שהכותרת, שאני עדיין לא יודעת איך אני אקרא לסרטון הזה, אבל הסיבה שאני עושה אותו זה בגלל שאני מרגישה שיש לי משהו על הלב. וכמו בכל מערכת יחסים, אז גם לי יש מערכת יחסים איתכם, ולפעמים קורים דברים שצריך לדבר עליהם, בעיניי. אמרו לי לא לעשות את הסרטון הזה, אבל אני מרגישה שאני חייבת, בגלל שבאמת אני מרגישה שכל פעם שאני חושבת על מה לצלם, אז יש לי מועקה כזאתי, מועקה שאני לא אמורה שיהיה לי אותה, כי כיף לי לצלם ואני אוהבת לצלם. אז הגיע הזמן לדבר על זה, אני מכירה את עצמי, אני בן אדם שלא יכול לא לדבר על הרגשות שלו. אז אני הולכת לפתוח בפניכם משהו שמאוד מאוד מטריד אותי, ואני לא כל כך יודעת איך לעשות את זה, אז תישארו איתי ואני מקווה שנצליח. אני בזמן האחרון יש לי עלייה מאוד מאוד גדולה באנשים שנרשמו אליי לאינסטגרם, שזה מעולה, אני מזמינה אתכם להירשם לאינסטגרם אם עוד לא נרשמתם, אבל זה אוף טופיק. ואני מאוד מאוד אוהבת את האינסטגרם, זאת פלטפורמה ממש מגניבה, כי בעצם אני יכולה לעדכן אתכם במה שקורה מחוץ לסרטונים, שזה ממש ממש כיף לי, ואני ממש ממש אוהבת את זה. אני יכולה לתקשר איתכם שם, ואני מתה על זה. בקיצור, אני אוהבת אינסטגרם. בזמן האחרון נהייתה תופעה שהיא דווקא לא כל כך מהזמן האחרון, אבל פשוט בזמן האחרון זה התחיל להפריע לי. התחלתי לשים לב לזה יותר, של דפי מעריצים. אני בטוחה שאם אתם נמצאים באינסטגרם, אתם יודעים על מה אני מדברת, יש כל מיני דפי מעריצים לכל מיני אנשים, ישויות, יוטיוברים, שחקנים, זמרים, דפי מעריצים באינסטגרם. ורציתי להגיד כמה דברים על הדפי מעריצים האלה. נפתחו לי כמה, נראה לי זה 4, 5, אולי 6 מאז שהתחלתי את היוטיוב. וקודם כל, אני לא מרגישה שאני דמות להערצה בכלל. כלומר, אני מבינה שאני אוהבת אתכם, ואני מבינה למה אתם אוהבים אותי, ואני גם מעריכה את זה שאתם אוהבים אותי, אבל הערצה, יש בזה משהו שהוא קצת לא מתאים לי, בגלל שאני כזאתי, לא יודעת, אני כזאת, אני גם בן אדם, אני מאוד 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 מתחברת אליכם ברמה של כאילו בגובה העיניים, אנחנו בני אדם כולנו, ואני אוהבת אתכם כמו חברים, אז לפתוח לי עמוד מעריצים זה כזה, זה מרגיש לי קצת מוזר ולא טבעי כל כך. עוד משהו, שעמודי מעריצים האלה הם כאילו לא תמיד, אוקיי, הם נפתחים והם מאוד מאוד נחושים בדעתם, אבל הם לא תמיד נשארים מעודכנים, כלומר אני חושבת שזה ממש ממש נדיר שיש עמוד מעריצים שהוא באמת נשאר מתעדכן לאורך כל הזמן, ואני חושבת שזה גם די מיותר שיש כמה עמודי מעריצים לאותו בן אדם, ואין שום דבר רע בזה, כאילו זה מקסים ואני כל כך כל כך כל כך כל כך אוהבת אתכם ומעריצה ומעריכה אתכם, גם אני מעריצה אתכם על זה שאתם כאילו מנסים לפתוח לי עמודי מעריצים. גם אם אני אומרת שאני לא דמות להערצה, אתם בסופו של דבר מחליטים את מי להעריץ, וגם אני מחליטה את מי להעריץ, אז כאילו במקום הזה אין לי מה להגיד לכם. אבל אני חושבת שזה יכול להיות יותר נחמד אם מי שרוצה להיות שותף, כאילו מי שרוצה להיות בדף מעריצים, כלומר מי שרוצה להעריץ, מה שנקרא, אז למה שלא יהיה דף מעריצים אחד? ושהוא יהיה כאילו כל האנשים שרוצים להעריץ ושאוהבים את הדברים האלה, שזה ממש ממש כיף, יש לפעמים כל מיני פעילויות ושאלות וחידות וכל מיני דברים כאלה, זה, אז יש אותם בדפי מעריצים האלה, וזה דווקא די נחמד בתכלס. אז אני יכולה להבין למה אנשים אוהבים את זה, אבל לא עדיף שיהיה אחד, כאילו, שיהיה אחד שכל המעריצים, כל האנשים שאוהבים את הדברים האלה יהיו מרוכזים בו, וגם כל התמונות וכל הדברים, ובאמת זה יהיה אחד שאנחנו נדע לאורך, כאילו, גם אני וגם אתם תדעו שזה העמוד מעריצים הרשמי. אני חושבת שהייתי מעדיפה, כאילו, אם כבר עושים עמודי מעריצים שיהיה אחד ולא כמה, כי גם לא תמיד הם נשארים מעודכנים וזה, ואני חושבת שפשוט כאילו עדיף שיהיה אחד רשמי מה שנקרא, מאשר
הרבה קטנים, ואני אפרסם את העמוד מעריצים הזה באינסטגרם הפרטי שלי בעצם, אני כאילו ארשום שם בביו קישור לעמוד הזה, שזה כאילו יהיה העמוד הרשמי. למרות עוד פעם שאני לא חושבת שמגיע לי כל כך עמוד מעריצים, אבל אני מבינה שאתם אוהבים את זה ואני לא הולכת לקבוע לכם. אז זה משהו שאני כאילו מציעה לכם, ואם אתם רוצים את זה, אז אני מזמינה לכם לעשות לי דיירקט באינסטגרם, כאילו, אם בא לכם לעשות את זה. הדבר האחרון שרציתי להגיד בעצם בקשר לעמודי מעריצים זה שאני רואה הכל. אני קוראת את כל התגובות של כולם, לא רק עמודי מעריצים, אני קוראת את כל התגובות של כולם. בדיירקט אני משתדלת לענות באמת לכולם, אבל אתם יודעים שכאילו לתפוס אותי בדרך הכי קלה זה במייל. אבל יש תופעה שאני באמת באמת לא כל כך אוהבת בעמודי מעריצים, שהם מגיבים לי כאילו תגובה, נניח כאילו תגובות של שימי לב אלינו, לייק ותגובה, היי, שלום, וזה, אני ממש מבינה את זה, אני באמת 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 מבינה שאתם גם רוצים כאילו למשוך אליכם את הקהל, וגם כאילו שאני אראה, אבל אני רואה, תהיו בטוחים שאני רואה, כאילו מספיק אתם מתייגים אותי בתמונה, אז אני כבר ראיתי את התמונה וקראתי אותה, ואני עושה לייקים ואני מגיבה, אבל לא תמיד, כאילו תכלס זה תמונות שלי, כאילו... אני... תכלס, בסופו של יום, אם זה מה שאתם רוצים, אני יכולה... אם יהיה עמוד אחד, אז אני יכולה תמיד לעשות לייק ותגובה. וכאילו, אני פשוט מרגישה שכאילו כל פעם שאתם רושמים כזה לייק ותגובה, לייק ותגובה באחרונה, על הפוסטים שלי, אז זה נותן לי הרגשה כזאת של... תרשמי לערוץ שלי, אני ארשם לשלח כאלה דברים, כאילו, וזה לא צריך להיות ככה, זה צריך לבוא בכיף, ותאמינו לי שאני רואה את כל הפוסטים של כולכם. אז כאילו, אז זהו, אז חשבתי לשתף אתכם בזה, זה באמת ישב לי על הלב, רציתי לדבר על זה. זה באמת דיון, אני מזמינה אתכם להגיב מה דעתכם, אם אתם חושבים שצריך להיות לנו עמוד אחד, או להמשיך עם הדבר הקיים. וכן, אני ממש ממש מצטערת אם פגעתי במישהו, אני באמת, באמת, באמת לא התכוונתי לפגוע באף אחד, ואני אוהבת אתכם. אני לא יכולה, איך אני אעשה את זה ולפגוע באף אחד, אני ממש ממש מצטערת. ופשוט, לא יודעת, אני אוהבת אתכם הכי בעולם, ואני מקווה, ואני אראה אתכם בשבוע הבא, ואני מקווה שלא פגעתי באף אחד, וזהו, להתראות.